אז שלום שוב לכולם, ברוכות הבאות למפגש הראשון שלנו לשבוע זה. האורח שלנו היום, גיא בן יהודה, ישוחח איתנו על הקו הצהוב, מושג שהפך לחלק אינטגרלי מהחדשות על עזה, וכמובן לחלק אינטגרלי מחייהם של פלסטינים עקורים בעזה, מאז הפסקת האש באוקטובר 25. זו הפעם הראשונה שאנחנו שומעות כאן בעיניים על עזה על הקו הצהוב, ואנחנו מודות מאוד לגיא, מראיין בשוברים שתיקה, שבמקביל לאיסוף עדויות מחיילים ששירתו בעזה חקר גם את הקו הצהוב, וידבר איתנו היום על קו גבול משתנה תדיר זה. קו שלא תמיד מסומן, אך קובע בפועל היכן מותר ואסור לחיות, לנוע, לחזור הביתה. קו שסביבו השמדה מעולם לא פסקה ושמתפקד תדיר כקו לחימה פעיל. תודה רבה לך גיא שהגעת לשוחח איתנו על הנושא ולאפשר לנו לחשוב יחד על המשמעויות הפוליטיות והמוסריות שלו, ואנחנו מחכות ללמוד ממך. תודה. תודה רבה ליאור ותודה רבה לכל מי שהצטרף היום. אני אתחיל מלהגיד בקצרה שהנושא הוא הרבה יותר מדי רחב בשביל לדבר עליו ב8 דקות, ולכן יכול להיות שיהיו דברים שלא נספיק לגעת בהם. אבל תשאלו גם שאלות על דברים שהם לא ברורים, ואני בטוח שזה יהיה בסדר. אז ככה, אני אגיד קודם על עצמי. באמת קוראים לי גיא, אני עובד כמראיין בשוברים שתיקה כבר 4 שנים. זאת אומרת, כשהמלחמה התחילה, מיד התחלנו בשוברים שתיקה לעשות את מה שאנחנו תמיד עושים אה, באופן קבוע ורגיל, גם בלי קשר למלחמה, וזה לראיין חיילים וחיילות ששירתו בזמן המלחמה, מסדיר ובמילואים. אה, תכף אני אראה תמונה של הקו הצהוב, אין מה לדאוג מזה. בעצם מהחודשים הראשונים של המלחמה עולה באופן סדיר מחיילים ששירתו בסדיר ובמילואים, מה שנקרא יוזמה של הקמת בהתחלה הפרימטר או אזור החיץ הביטחוני, שאחר כך התגלגל למה שאנחנו מכירים בתור הקו הצהוב. אזור שהוגדר בהתחלה כקילומטר לתוך מרחב של רצועת עזה, ששותח לחלוטין, וכל הבנייה בו, כל התכסית בו הושמדה לחלוטין. כל הבתים שהיו שם, אזורים חקלאיים וכו', שותחו, וההימצאות של פלסטינים בהם נאסרה לחלוטין, מכל סוג. אין בה הימצאות נורמטיבית בגזרה הזאת. אני רוצה להקריא לכם מעדות של חייל, קצין במילואים מחיל השריון, שבעצם מסביר את ההיגיון של מרחב ההפרדה הזה. אז אני מצטט ממנו: קו הגבול הוא שטח השמדה, שטח נמוך ונחות, גם אנחנו שולטים עליו וגם הם שולטים עליו. בהתחלה צה"ל הגדיר מרחב מסוים שממנו אסור לחצות. צה"ל קובע איזשהו קו, וממנו רעיונית מי שחוצה הוא מוגדר בגדר איום. זה קרה בציר נצרים וזה קרה גם על הגבול. אין נהלי פתיחה באש ברורים ממש, יש איזשהו מרחב של שיקול דעת שקורה בשטח. כאילו בסוף זה ברמת המ"פ ומג"ד. אין נוהל קרב מסודר כמו שיש ביהודה ושומרון. מ"פים מקבלים כל מיני החלטות ביחס לזה, זה מאוד תלוי בסוף מי הם, אבל אין שום מערך של accountability באופן כללי. כל מי שעובר קו מסוים שהגדרנו מוגדר איום ודינו מוות. וזה כן היה, זו הייתה הגדרה של צה"ל, זה היה הקו. אז בעצם כל המרחב הזה מחולק לפוליגונים, לתאי שטח, ומתחילה הריסה שיטתית שלו כבר בדצמבר, נובמבר-דצמבר 23, ממש מיד עם תחילת המלחמה. בהתחלה אנחנו מדברים על מרחב של קילומטר מהגדר לתוך עזה. זאת אומרת, בתוך המרחב הזה חיו מעל 250,000 בני אדם לפני המלחמה, בסדרה של עיירות, כפרים וכו'. יפה, תודה רבה ליאור על ההדגמה. פה אנחנו לא רואים את הפרימטר, אנחנו רואים את הקו הצהוב, שהוא הגלגול היותר מודרני שלו, אנחנו מיד נגיע לזה. ובעצם כל הבנייה נהרסה, אנשים כמובן לא יכולים לחזור לשם, ומי שחוצה את הקו הדמיוני הזה שהוגדר, הוא בעצם מוגדר איום.
אה, כשההיגיון המסדר של הדבר הזה הוא למנוע אירוע מתפרץ בסגנון השביעי באוקטובר, שמאפשר לחמאס להגיע מהר לגדר וליישובים הישראלים בצד השני. הדבר הזה, הפרויקט הזה הושלם לפני סוף השנה הראשונה למלחמה, ובעצם קיבלנו גם התייחסויות של בכירים ישראלים, של שר הביטחון ושל בכירים בצה"ל, לזה שישראל לא תיסוג ממרחב ההפרדה הזה בכל סוג של סיטואציה או הסכמה הסכמה על סיום הלחימה מול חמאס. בסופו של דבר, המשא ומתן שסיים את שלב הלחימה הרשמי שהגענו אליו באוקטובר 25, הסכם השלבים של טראמפ, בעצם יצר לצה"ל ולישראל הזדמנות להרחיב את המרחב הסטרילי הזה, המרחב המנוקה לחלוטין, לטווח טווח משתנה, אבל יותר מכפול ומשולש מהפרמטר המרכזי. זאת אומרת, מאז אוקטובר הצבא יושב על איזשהו קו חביות כזה, קילומטרים לתוך השטח העזתי, באזורים שבאמת חיו בהם מאות אלפי אנשים נוספים, ויש עבודות שיטתיות להרס של כל דבר שהיה שם לפני. אנחנו יודעים מתמונות לוויין, גם שההרס שם כבר הגיע לממדים של מעל 1,500 מבנים ששותחו לחלוטין בזמן הפסקה, כאילו מאז חתימת הפסקת האש, וגם שהקו האסור לכניסה על ידי פלסטינים הוא קו משתנה תדיר, שאנשים לא באמת יכולים לדעת איפה הוא נמצא. הוא מסומן בשטח בבטונדות צהובות, שצה"ל כל הזמן מזיז אותם קדימה. כל הזמן חותר להגדיל עוד את המרחב הסטרילי הזה, מתוך תפיסה שההימצאות של תושבים עזתים בשכונות סמוכות גדר, או עכשיו כבר לא באמת סמוכות גדר, הוא בפני עצמו סכנה ביטחונית שאנחנו לא יכולים לחיות איתה יותר. רגע לפני שאני אסיים, זאת אומרת, פה זה קשה, אני, בסדר, אני לא אתייחס לזה עכשיו. זאת אומרת, חשוב להגיד שמעבר לעובדה שהקו הזה ממשיך לזוז, אנחנו מתנגדים באופן עקרוני לזה שפתרון ביטחוני ארוך טווח יכול להיות מבוסס על גירוש של מאות אלפי אנשים ומניעת חזרה שלהם לבתים שלהם. זה ברור שזה זה לא משהו שאוכלוסייה הזאתי תוכל לחיות איתו לאורך זמן, ושזה לא בסיס לסטטוס קוו יציב. ואתם בעצמכם, ככל הנראה, כמעט שאנחנו כן שומעים מן החדשות שמגיעות משם, זה ברור שסטטוס קוו שבו כל שבוע צה"ל יורה למוות, או אנחנו יורים למוות באנשים שמתקרבים לגבול המדומיין הזה מהצד העזתי, זה לא סטטוס קוו של סיום לחימה באיזושהי צורה. ולכן זה מאתגר לחלוטין את ההבנה שלנו האם אנחנו בעצם עדיין בלחימה או לא. יש לי עוד הרבה דברים להגיד על זה, אבל אני רואה שעברו כבר 10 דקות, ולכן אני כן, מעביר את זה לליאור. בסדר. אז גיא, שאני אפסיק את השיתוף, או שאתה רוצה, אני לא יודעת אם אתה למעשה יכול מתוך המפה הזאת להסביר לנו כאן לשאלתה של נילי, מהמם. איפה העוטף, הצבא, עזה ביחס למה אני שאנחנו אנסה מאוד רואים להסביר כאן. מתוך התמונה הזאת. כן, בעצם הקו הצהוב שאתם רואים הוא הקו המוסכם לפי המפות שטראמפ פרסם בזמן שההסכם נחתם. הנקודות הצהובות שאתם רואים מערבה מהקו הזה הם הבטונדות שצה"ל מזיז כל הזמן קדימה. אה, הכוחות הם לא יושבים כמובן בקו אחיד, הם יושבים בסדרה של 13 מוצבים שנמצאים בעומק השטח, לא ממש על הקו אבל קרוב מאוד לקו, במגננים לאורך כל הקו הזה. והאזור המוכחל בתמונה הוא האזור ההרוס. מזרחה ממנו
אפשר לראות בצבעי צילום לבן רגילים את השטח של ישראל. השדות המעובדים, מאגר המים. בעצם מאגר המים הוא הגבול, כמו שאנחנו מכירים אותו מלפני השביעי באוקטובר, איפה שהגדר. וסליחה גיא, כשמזיזים את הקו מערבה, אז למעשה הצבא גם עובר מערבה? נכנס יותר לעומק? אז למיטב ידיעתי, המיקום של המגננים עצמם לא זז בהכרח באופן שמתכתב עם זה, אבל הצבא מוציא משימות לאזורים האלה ואוכף את קו הבטונדות, הוא לא אוכף את הקו הצהוב. וזה חשוב להגיד גם, זאת אומרת, הצבא לא צריך בימינו ממש חיילים שישבו על הקו הזה ויראו במי שמתקרב אליו. היום לכל כוח צבאי במרחב הזה יש רחפני הטלה, משמע רחפנים קטנים של עפים עם רימון, ופשוט מטילים פצצה על חשודים שהם יכולים להתקרב לקו הזה. זאת אומרת, הצבא אפילו לא צריך לשנות את המיקום הפיזי של המוצבים שלו כדי לאכוף אי כניסה לאזור הזה. אבל הקו שנאכף הוא קו הבטונדות, הוא לא הקו שטראמפ פרסם. יש כאן שאלה של קובי על הנכונות של חיילים לתת עדויות לשוברים שתיקה, אם מרגישים שינוי בתקופה האחרונה ביחס לתחילת המלחמה, ואולי אתה יכול גם לספר לנו קצת על מה הם אומרים על ההוצאות להורג למעשה סביב הקו הצהוב, אם הם אומרים משהו, אם מתייחסים לזה. זאת אומרת, עדויות ממשיכות להגיע כל הזמן, הרעיונות ממשיכים להתקיים באופן די רציף. הקצב הוא משתנה לאורך המלחמה באופן די תדיר, זה לא שיש איזושהי מגמה קבועה. בדרך כלל כשיש מבצע גדול אז הרבה אנשים הולכים למילואים, ואחר כך מגיע אלינו איזשהו גל של רעיונות, אבל ככלל הקצב הוא די יציב. אני אזהר ואגיד, אין כרגע עדויות שאנחנו יכולים לפרסם על מקרים של ירי והריגה מסביב לגבול של הקו הצהוב, אבל זאת אומרת זה מתפרסם כל הזמן בתקשורת זרה וגם בתקשורת ישראלית, שכל מיני אנשים מכל מיני גילאים, מכל מיני מגדרים, מגיעים מהסיבות שלהם למרחב הזה ונורים. אני כן יכול להגיד שהוראות הפתיחה באש של צה"ל מסביב למרחב הזה הן לא מצריכות באמת הוכחה שבן אדם הוא חמוש כדי לירות בו, או שהוא מהווה איום מיידי על הכוחות. אני רציתי לשאול אם לגבי ההרס וההשטחה באזור הזה, האם הוא בעוצמה, כלומר, האם זה נראה שאין אפשרות מתוך הפעולות שם, שאין מחשבה על שיקום, שאין סיכוי שהאזורים האלה אחר כך יחזרו להיות חלק מהרצועה, או זאת אומרת, כל הרעיונות שלנו על שיקום כרגע הם מבוססים על בגדול מה שג'רד קושנר אמר בדאבוס השבוע, וקשה לדעת כמה מזה מחובר למציאות, כמה מזה באמת משהו שהולך להתגשם, כמה מזה זה פשוט תמונה שהאמריקאים מציגים כרגע. מדינת ישראל טוענת שקו הגבול החדש הוא הקו הצהוב. זאת אומרת, אין שום התייחסות ישראלית לעובדה שצה"ל יוכל לסגת משם, ושנוכל לאפשר את החזרה של התושבים, נכון לעכשיו. אז קשה להגיד, זאת אומרת, אני לא נביא מהבחינה הזאת, אבל כרגע זה לא נראה שישראל מעוניינת לאפשר את החזרה של תושבים לשם. ליאור, את מושתקת. סליחה, הייתה שאלה פשוט ביחס למיקום המדויק של הקו הצהוב, אז שלחו לי תמונה שאני מניחה שהיא גם מהמצגת שלך, שאני מעלה שהיא עונה לשאלה. יש כאן שאלה... זה מכתבה טובה שהארץ פרסמו בנושא לפני שבועיים, התמונה הזאת. וביחס לשאלה, אז סג'אעיה נמצאת חצייה בתוך הקו הצהוב, חצייה מעבר לקו הצהוב, אבל זאת אומרת כל השטחים שנמצאים בתחומי הקו הצהוב נהרסו לחלוטין, הושמדו. יש כאן כמה שאלות שנוגעות לשוברים שתיקה, אני אשאל אותן יחד. אז אחת נוגעת לאופי של מוסרי העדויות, הם מילואימניקים, חיילים בסדיר,
והשנייה שואלת על היחס של צה"ל אל הפעילות שלכם. אם הם יודעים, מאפשרים, אם, לא יודעת, אתם צריכים להגיש לצנזורה הצבאית, את העדויות וכן הלאה. אז אני אגיד קודם כל, יש לנו גם מילואימניקים וגם סדירים שדיברו איתנו והתראיינו. כמובן שיותר מילואימניקים מאשר סדירים, בגלל האופי של המלחמה, האורך שלה, ובעצם כמות האדירה של מילואימניקים שהשתתפו בה. אה, יש לנו תמונה אפילו יותר מפורטת של צבא המילואים מהבחינה הזאת מאשר של הצבא הסדיר. אה, ולכן, אם אתם מכירים חיילים ששירתו בסדיר במלחמה הזאת, ואתם חושבים שיסכימו לדבר איתנו, אז אנחנו מאוד מאוד נשמח אם אתם תפנו אותם אלינו. אז אני אגיד באופן כללי. וביחס לצנזורה, הצנזורה היא גוף של משרד הביטחון שכל מי שמפרסם על צה"ל דברים חייב להעביר דרכו את הפרסומים. גם אנחנו, זאת אומרת, כמובן. ובאופן כללי זה גוף מקצועי של לא שואף בדרך כלל לחסום פרסום של מידע רלוונטי לציבור, אלא באמת לוודא שאנחנו לא מפרסמים מידע סודי. וכן, כמובן שאנחנו עובדים איתם באופן צמוד מאוד. זה מה שאני יכול להגיד על זה. תודה, גיא. יש כאן כמה שאלות בנוגע להוראות הפתיחה באש או היעדרן באזור הקו הצהוב, ושואלים, אני לא יודעת אם אתה יכול להשיב לנו על זה, האם הן לא מפרות באופן בוטה את החוק הבינלאומי, איך זה מסתדר עם לא יודעת, הפרוטוקולים הצה"ליים, אם יש ניסיון לתרץ או להכיל סתירות כאלה, או כן, כל דבר שתוכל לומר לנו. אז אני לא עורך דין ובטח לא מומחה לדין הבינלאומי. אני יכול להגיד שמבחינת הפקודות שניתנות לחיילים בשטח, אין איזשהו ניסיון להצדיק, יש כל מיני ניסיונות להצדיק, אבל אין אה, איזושהי הגדרה של, לצורך העניין, הריסת מבנים שהם בהכרח מופללים, או מה שנקרא, זאת אומרת, דברים שהם באופן מובהק תשתיות של חמאס או של טרור באופן כללי. אה, וההריסה וההשמדה נעשות על בסיס גיאוגרפי לחלוטין. זאת אומרת, כל המבנים בפוליגון מסוים משותחים, אין לזה, אה, אין שום הפרדה בין תשתית טרור לבין תשתית אזרחית. ביחס לדין הבינלאומי, אני לא יודע להגיד. כן, ההצדקה היא הצדקה ביטחונית, זאת אומרת, מניעה של פגיעה בכוחות שנמצאים באזור הקו הצהוב, בעזרת, כן, שיטוח של כל מיני דברים שיכולים לירות מהם על צה"ל, או שיטוח של מקומות שפוטנציאלית אפשר לירות מהם לכיוון היישובים הישראליים. אבל שוב, זאת הצדקה שהיא גיאוגרפית, היא לא מבוססת על איזשהו מודיעין או על מידע שלצבא יש ולנו אין. תודה. שתי שאלות, כי אנחנו כבר הגענו לסוף המפגש. אז השאלה הראשונה היא שאלה אודות מספרים, אם אתה יודע כמה פלסטינים הוצאו להורג עד כה באזור הקו הצהוב. והשאלה השנייה, היה פרסום בארץ לא מזמן על מיליציות שצה"ל תומך בהן ושהן נמצאות באזור שבשליטת צה"ל. אם אתה יכול לספר לנו משהו על זה, איך נראית נוכחות אנושית שם איך הצבא מאפשר או לא מאפשר, או בכלל יודע להבחין, אוכף. אז זאת אומרת, אני אענה קודם על השאלה הראשונה. אני לא יודע להגיד מספר מדויק, אני יודע להגיד, כאילו סביב הקו הצהוב, אני יודע להגיד שמאז שנחתמה הפסקת האש, נהרגו מעל 500 פלסטינים בתקיפות של צה"ל ברצועה, הרוב המוחלט שלהם באזור הקו הצהוב. אני לא יודע להגיד לך הפרדה כזה, כמה מהם היו אזרחים שהגיעו לשם במקרה, כמה מהם היו חמושים. אבל כן, זאת אומרת, מהבחינה הזאת, האם אפשר לקרוא למשהו הפסקת אש כשמאות פלסטינים נהרגים על בסיס
קבוע, זאת אומרת, כמעט כל שבוע יש לנו מספר רב של תקריות עם הרוגים. זה דבר ראשון. דבר השני, המיליציות, שוב, אני מדבר פה מהפרסומים בתקשורת זרה ובתקשורת ישראלית. צה"ל תומך במיליציות האלה שמתגוררות פיזית תחת הגנה של צה"ל במרחב הקו הצהוב עצמו. רמת שיתוף הפעולה היא בוויכוח כרגע, אבל זה ברור שיש איזשהו תיאום ברמה גבוהה בין צה"ל למיליציות האלה. ועד כמה שאני יודע, זאת הנוכחות שקיימת במרחב הזה של אנשים שהם לא חיילי צה"ל, זה אך ורק הכנופיות, מיליציות האלה, אין אזרחים אחרים שמורשים לגור שם. זה מיטב ידיעתי. תודה רבה, גיא, תודה רבה לך על העבודה החשובה שאתה עושה, ולכם בשוברים שתיקה בכלל, ותודה שבאת לשוחח איתנו ולתת לנו את האינפורמציה הקריטית הזאת, וגם קורדינטות, לחשוב באמת על מה מאפשרת הלחימה הפעילה בהצטלה של הפסקת אש ובהצטלה של גבולות חדשים וכן הלאה. אז תודה רבה. אנחנו ניפגש כאן שוב ביום חמישי. יתארח אצלנו פרופסור אסף שרון מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, שידבר איתנו על הציווי לאחדות. תודה שוב גיא, תודה לכולכם, להתראות. תודה רבה.